אנחנו לומדים בסדרת השיעורים להיות חופשי באמת על פי מאמר החירות לבעל הסולם עליו השלום רבי יהודה לוי אשלג זכר צדיק וקדוש לברכה. בשיעור הקודם עסקנו בחיוב השמירה על חירות היחיד, וכאן לימד אותנו בעל הסולם יסוד מאוד חשוב. כיוון שלמדנו שהנטיות שהאדם נולד איתם הם בעצם חלק משלשלת ארוכה של נטיות ומושכלות שהוא יורש מאבותיו, ושתפקידו להצמיד מושכלות לנטיות, כל מי שמנסה להכחיד איזו נטייה מכוחות הנפש של האדם, הוא חוטא גם לו וגם לאנושות. אבל כדי להסביר את זה, הייתי מבקש לצטט ממקור אחר של בעל הסולם, ולקרוא לכם קטע קצר. אולי הקטע הזה יסביר לנו קצת יותר במה אנחנו עוסקים, כי זה נשמע קצת מופשט. אנשים שאלו אותי, מה הכוונה מושכלות? איך הנטיות? מה מושכלות? למה להכחיד זה לא טוב? אז תשמעו את מה שכותב בעל הסולם. כל דבר שישנו במציאות, הן טוב והן רע. ואפילו היותר רע ומזיק שבעולם, יש לו זכות קיום, במידה שאסור להשחיתו ולבערו כליל מן העולם. אני רוצה להבין. כל דבר שישנו במציאות, הן טוב והן רע. איזה דבר רע יש במציאות, ולעומתו איזה דבר טוב יש במציאות? או במילים אחרות, איך אנחנו יודעים אם הדבר הוא טוב או הדבר הוא רע? היה כאן דיון. בשיעור שלפני הקודם, האם טלפון חכם, אני לא קורא לו בשמו כי לא שילמו לי על פרסום, אבל טלפון חכם, האם הוא טוב או רע? תלוי זה של המעשה. תלוי זה תשובה של יהודים. איך אנחנו קובעים מה טוב ומה רע? רצון השם. איזו תוצאה? תוצאה של אותה פעולה. התוצאה של הפעולה היא שיש טלפון חכם. מהי התועלת החיובית? משהו הרצון שלי או האינטרס. יפה מאוד. זו ההגדרה. המושגים טוב ורע הם לא מוחלטים. הטוב והרע החברתיים הם לא מוחלטים. הטוב והרע נקבעים לפי התועלת או הנזק שהם גורמים לחברה. למשל, אמירת אמת. האם אמירת אמת היא דבר טוב או רע? למשל, כשמישהו שואל אותך, האם הבית שקניתי יפה? האם צריך לומר לו את האמת? כי האמת היא שיש אוהל סיירים הרבה יותר בזול. מעניין, אה? זה מעניין. זו תשובה מעניינת. אם הוא כבר קנה, אתה אומר, תגיד לו יפה. ואם הוא עוד לא קנה, תגיד לו תשמור את הקבלה ואת האריזה, כי עכשיו אתה הולך להחזיר. נכון? עכשיו, למה אתה משנה? למה פה אתה אומר לו את האמת, ופה אתה לא אומר לו את האמת? אז מה אם הוא כבר קנה? אני גורם לו נזק, אני גורם לו צער מיותר. כלומר, אם אמירת האמת לא מובילה לשום מקום, ולהפך היא גורמת נזק לחברה, אנחנו מצווים לא להחזיק בה. ואם היא גורמת תועלת לחברה, אנחנו מצווים להיות קנאים לה. למשל, במסחר החברה מחנכת לומר אמת, כי מסחר שלא בנוי על אמת גורם לחורבנה הכלכלי של החברה, כמו שקורה במדינות לא מתפתחות כמו ארצות הברית. קרה ויקרה בעזרת השם, בעתיד. זאת אומרת, קוראים לזה בועה, כן? זה סוג של שקר. עכשיו, מה יקרה אם נלקח מרגל ישראלי, חס ושלום, בשבי, והוא יודע את סודות הגרעין של מדינת ישראל?
ויש לו אפשרות לעשות טלפון אחד ללא האזנה, והוא מתקשר אלינו ואומר, חבר'ה תראו, אני שמעתי את ההרצאות ואת השיעורים על האמת, ואני מחזיק באמת מאוד, וקיבלתי על עצמי לומר רק אמת. לאור מה שלמדנו בשיעורים, מה אני אמור לעשות? להגיד להם את האמת או לשקר? לשקר. ומה עם כל אמירת האמת? אז אנחנו אומרים לו, תקשיב, אין אמת מוחלטת. האמת היא יחסית. כשהיא תורמת לחברה היא טובה, וכשהיא מזיקה לחברה היא רעה. אותו דבר אם לא תרצח. לא תרצח הוא לא טוב ולא רע. בדרך כלל לא תרצח הוא רע. כי יש יותר זמנים שאין מלחמות מזמנים שיש מלחמות. בינתיים. ולכן, בדרך כלל לרצוח פוגע בחברה, אבל כשליטול נשמות של אנשים זה תורם לחברה. אנחנו נאמר, זהו אלוף ההפלות של חיל האוויר. מה זה אלוף ההפלות של חיל האוויר? הוא הפיל הכי הרבה מטוסים. השאלה היא, האם במטוסים היו גם אנשים? היו, אבל זה זניח ביחס למחיר של המטוס. כלומר, כאשר אתה הולך ליטול חיים למען החברה, כמובן מלחמת אין ברירה, ואנחנו ניסינו הכל, אנחנו מוסריים, אל תדאגו. אבל אני אומר, אבל אנחנו לקחנו חיים. נכון, אבל בא לאורגך השכם, בסדר, יש לנו עיגון על פי אמנת ג'נבה, החוק הבינלאומי ובית הדין לפשעי מלחמה בהאג, אנחנו בסדר. אבל השאלה היא, האם מדובר כאן על נטילת חיים? התשובה היא כן. האם האדם שנטל חיים מקבל אות הנשיא על פעולות מעבר לים שלעולם לא נדע אותם? מקבל. אז אני שואל, אבל זה נקרא להרוג. התורה באותה סירה, אנחנו לא עושים הבחנה, זה לא הכל דתיים חילונים. אני מדבר כרגע אוניברסלית. בכל העולם כולו מקובל שכאשר הערכים תורמים לחברה, הם נקראים טובים, וכשהם מזיקים לחברה, הם רעים. כלומר, הערכים שלנו הם תלויי תועלת. אם הם מועילים, אנחנו נאמר שהם טובים. אם הם מזיקים, אנחנו נאמר שהם רעים. רק רגע, אני כבר פונה אליך. לכן כותב בעל הסולם, כל דבר שישנו במציאות, הן טוב ואין רע. אפילו היותר מזרע ומזיק שבעולם, אפילו אותם דברים שהנזק שבהם, מבחינה היסטורית, רב על התועלת, יש להם זכות קיום. במידה שאסור להשחיתו ולבערו כליל מן העולם, אלא שמוטלת עלינו רק לתקנו ולהביאו למוטב. אנחנו צריכים לדאוג שהשימוש בדבר הרע יהיה המעט יותר, והשימוש בו בצורה טובה יהיה רב יותר. כשהתועלת רבה על הנזק, זהו תיקון העולם. כלומר, אין דבר בעולם שצריך להשמיד אותו. צריך להגביל, צריך לדאוג שלא יזיק, אבל יש לו קיום. תכף נגיע אליו. השנה זה שנה מעוברת, ופורים זה עוד חודש. מאוחר יותר. יש לנו זמן. שהרי, מתוך הסתכלות כלשהי במלאכת הבריאה שלפנינו, די לנו להחליט על גודל מידת שלמותו של הפועל אותה, ולכן עלינו להבין, להיזהר מלהטיל דופי בשום פרט מהבריאה. לומר שמיותר הוא ואין בו צורך. שיש בזה משום הוצאת שם רע חס ושלום על הפועל שלה. כשאתה אומר שיש בעולם דבר רע, אתה מוציא לעז. חס ושלום על הבורא. כי הבורא הוא לא עושה רע, הוא טוב ומיטיב. אלא מה? הבריאה הזאת גרמה לאורך השנים יותר נזק מתועלת? נכון. לכן צריך להגביל אותה,
וצריך להחזיר אותה למוטב, להכניס אותה לקדושה, כמו שאומרים, להשתמש בה במקומות הנכונים, כי כשאתה משתמש בשקר בשבי, אתה משתמש בשקר במקום הנכון, ואז זו האמת. אסור להכחיד את השקר. יש לו קיום, כי לעולם יש בו שימוש. כי אם הבורא ברא את הדבר הזה, הוא לא מיותר. אמנם, רגע בבקשה. דבר זה ידוע לכל, שהבורא יתברך לא ישלים את הבריאה בעת שבראה. כי כן אנו מוצאים בכל פינה ופינה מהמציאות שלפנינו. והן בכללותה והן בפרטיותה נתונה היא תחת חוקים של התפתחות הדרגתית. כשהתינוק נולד, אומר בעל הסולם, הוא נולד בשלב מסוים של התפתחות. האם התפתחותו של התינוק מסתיימת בזמן הלידה? לא. מבחינה גופנית? לא. איך אתם יודעים? גודל אחר כך. גדל זה לא התפתחות, גדל זה העמסה של משקל על היצור השלם. איזה איברים לא מושלמים? לא, הוא לא מושלמים. העיניים הוא לא רואה. מנטלי. אז אם תשאלו, אני לא מיילד, אבל אם תשאלו את אלה שמבינים, הם יגידו לכם שעצם הגולגולת של התינוק לא שלמה. היא לא סגורה. אם עצם הגולגולת של התינוק תצטרך להיגמר, להתפתח ברחם, התינוק לא יוכל לצאת. לכן הטבע סידר שהתזמון בין מקסימום היכולת להישאר ברחם לבין החובה לצאת, ברגע הזה התינוק יוצא. אז הרי לנו שגם התינוק לא הגיע לשיא התפתחותו כשהוא יוצא לאוויר העולם. הוא ממשיך להתפתח. נכון? גם העולם שהאלוהים ברא, גם הוא מתפתח מנקודה אחת לנקודה שנייה. זה כתוב בפסוק. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו. כלומר, הקדוש ברוך הוא סיים. נכון? כתוב בשיר הייחוד, לא השלמת ולא החסרת. לא העדפת ולא החסרת. כלומר, הקדוש ברוך הוא סיים את הכל. אשר ברא אלוהים לעשות. מה זה לעשות? אשר ברא אלוהים. מה זה לעשות? לשון עבר או עתיד. כלומר, יש צורך שמישהו ימשיך לעשות. הקדוש ברוך הוא בורא את העולם בצורה מסוימת, ונותן לנו מקום לפתח ולשכלל את עולמו של הקדוש ברוך הוא, כדי להביא אותו אל תיקונו. הבורא יתברך לא ישלים את הבריאה בעת שבראה, כי כן אנו מוצאים בכל פינה ופינה מהמציאות שלפנינו, אין בכללותה, בטבע והן בפרטיותה. נתונה היא תחת חוקים של התפתחות הדרגתית, החל מן ההיעדר עד גמר גידולו, ומטעם זה, אם למשל אנו תואמים טעם מר בפרי בתחילת גידולו, אין הדבר נידון אצלנו כמציאת מום ודופי בפרי, משום שכולנו יודעים את הסיבה, משום שהפרי הזה עדיין לא גמר את תהליך ההתפתחות שלו עד לקצה. וכזה הוא המקרה ביתר הפרטים של המציאות. אם אך מרגישים בחינת רע והזק באיזה פרט, הנה זה רק מעיד על עצמו שנמצא עדיין במצב של מדרגת מעבר מתהליך ההתפתחותי שלו. ובכל אופן אין לנו לקבוע ולהחליט כי רע הוא ולהטיל דופי בפרט הזה כי לא מחוכמה הוא. כלומר, יש כאן שלושה יסודות שלפני שאנחנו ממשיכים את מאמר החירות, אנחנו צריכים לשנן אותם. האם האלוה ברא את העולם? כן, נתקדם שלב נוסף. האם העולם שהאלוה ברא הוא עולם מושלם ומתפתח? שאלה שלישית.
האם העולם נע במעגליות או שהוא נע בצורת מטוטלת כלפי מעלה? כלומר, האם העולם נע לאיזה מקום או מסתובב סביב עצמו? נע לאיזה מקום. לכן, אם מצאת בעולם שיש בו אלוהים, שברא את העולם, שמוביל אותו לתכלית מסוימת, איזה פרט שנראה בעיניך שהוא מריר ורע, במקום להטיל דופי במלאכתו של היוצר, אנא אמתן ותענה לפי התור. כי אין בריאה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם שאין לה תפקיד בדרך אל השלמת הבריאה. ואם ראית רע, זה רק מפני שבאת לבקר בשדה לפני זמן הקטיף. אחרי שהבנו את היסוד הזה, אנחנו חוזרים להתחלה. אם אנחנו רואים שיש בעולם דברים רעים, כלומר דברים שגורמים נזק לחברה, האם מותר לנו להשמיד אותם? לא. לא. מותר לנו להתגונן מפניהם, אבל אסור לנו להשמיד אותם. איך הדברים הרעים מביאים את העולם אל תכליתו? איך דברים שמזיקים לחברה מביאים את העולם אל תכליתו? על ידי ההגבלה, כלומר על ידי ההתנסות החווייתית. כשאנחנו נקרא דרור לאכזריות, האכזריות תביא לחורבן. והחורבן הזה ילמד את הנותרים שאם הם רוצים להתקיים ברווחה, הם צריכים להגביל את יצר האכזריות. לקח לחברה הרבה שנים להבין שחברה צריכה להתבסס על ערך שנקרא אמת. כי הנטייה הטבעית, המולדת של הילד, זה לשקר. השקר הוא כלי הישרדותי. אז מה גורם לאנשים לומר אמת? הרי אף אחד לא עומד להם עם אקדח לרקה. זה תוצאה של נטיות שהפכו למושכלות. אם לא הייתה נטיית השקר קיימת באדם, הוא לא היה לומד על חשיבותה של האמת. אבל השקר יוצא מתוך הנחה. שקיימת אמת שהוא מודע לה, אחרת הוא לא שקר. בזה אנחנו נעסוק מיד. בסדר, להגדרה ניגש מיד, אבל קודם כל אני מבקש שנבין את העיקרון. כל דבר שגורם נזק לחברה, הוא גורם לנזק ברמה המיידית, בהווה. אם האנושות לומדת ממנו, הוא מביא לטוב בדור הבא. ולכן אין בעולם דבר שלא גרם לתרומה, לבני המין האנושי. יכול להיות שבדור שזה קרה זה הביא חורבן, אבל זה הביא את העולם להבנה שצריך שלום, שצריך לקרוא סוף למלחמות. באותה תיאוריה, באותה שיחה, טלפון, מה אנחנו צריכים להגיד לו? מה הוא צריך? תועלת החברה זה שלא תגיד את האמת. שתשקר. ואם תשקר ותצא חי, אתה תקבל את אות הנשיא. למה? כי אות הנשיא לא ניתן על אמירת אמת. הוא גם לא ניתן על נטילת חיים. הוא ניתן על תרומתך הגדולה והעלומה לחברה. ברור? עכשיו מה רצית לשאול? יש לי שתי שאלות. נתחיל עם השאלה הראשונה. השאלה הראשונה היא בעקרון האמת. אנחנו, את עקרון האמת, אנחנו משייכים ליוצר הראשון, לבורא עולם. אנחנו אומרים, אמת הוא חותמו של קדוש ברוך הוא. כן. ברגע שאנחנו נכנסים לעקרון היחסיות בנושא של ההבטה על האמת, האם אנחנו לא עולים לחטוא בעצמנו ולחשוב חלילה שגם עקרון האמת שהוא חותמו של הקדוש ברוך הוא עלול להיפגם בעצם המחשבה היחסית שאנחנו עושים בחיים? טוב, אני חוזר על השאלה. כיוון שאנחנו למדנו, לפי מה שאתה הבנת, שהאמת היא מושג יחסי, לפי התועלת הנגרמת לחברה ממנה, יש כאן סכנה, שהרי הקדוש ברוך הוא אמת. והשאלה היא, האם זה לא מסוכן? כי אם האמת נקבעת על פי התועלת שנגרמת לי, אז אם חלילה וחס לא תיגרם לאדם תועלת מהקדוש ברוך הוא, מה דינה של אמת כזאת? תשובה. אנחנו לא דיברנו על הקדוש ברוך הוא.
אנחנו דיברנו על בני האדם. תחת השמש הכל יחסי. אתה רוצה להכניס מעל השמש אל מתחת לשמש את הקדוש ברוך הוא? אפשר. אבל אם אתה מוציא את הבורא מהבריאה, אין אמת מוחלטת. והאמת היא תועלתית לפי התועלת שנגרמת לבני החברה ממנה. עכשיו. אני יודע להבדיל. עכשיו. ברגע שאתה מכניס את הקדוש ברוך הוא תחת השמש, נכנס כאן מימד חדש. לזמן מתחבר הנצח. לא הבנת. לא הבנת? לא נורא, נתחיל מההתחלה. כשאנחנו אומרים שהעולם הזה הוא אמיתי, ושכל מי שעומד בסתירה לעולם הזה, הוא משקר. דהיינו, אתה שואל את הילד, איפה היית? הוא אומר, הייתי בחנות המכולת. עכשיו, לך יש מצלמות מחנות המכולת, והוא לא היה בחנות המכולת, אלא אם כן, זו חנות מכולת של השגרירות הסעודית, ואין שם מצלמות. בסדר? הילד חוזר הביתה ואתה שואל אותו איפה היית, אומר במכולת. אז אתה אומר לו, למה אתה משקר? אסור להגיד לילד למה אתה משקר. אתה בטוח שהיית? בקיצור, לא היה. אנחנו קוראים לו שקרן, נכון? למה אנחנו קוראים לו שקרן? תגיד לי אתה, למה אנחנו קוראים לילד שקרן? זה מעליב. השקר מחייב שהילד יודע. הילד יודע שהוא לא היה, הוא היה בחנות הצעצועים. אז הוא שקרן. למה אתה קורא אותו שקרן? דבר איתי, אני הילד. למה אתה קורא לי שקרן? כי הוא שקרן. יש סתירה בין שקרן. זה לא מקדם אותנו לשום מקום. אני רוצה נימוק. אני רוצה... כי בחושים ראינו שהוא לא נמצא במקום שטען שהוא היה בו, ואם החושות הנכונית האמת, אז נמכה. הבנתי. אז אתם אומרים שהמציאות החושית היא האמת. ולכן, כיוון שהילד טוען שבמציאות החושית הוא היה במקום שהוא לא היה בו, הוא עומד בסתירה למציאות החושית, ולכן הוא שקרן. עד כאן בסדר? וכאן עולה השאלה. ומפני מה אנחנו מחליטים שהעולם החושי הוא האמת? זה הכי יציב שאנחנו מכירים. אנחנו מזוהים איתו הכי הרבה. אנחנו נפגשים איתו. זה העולם המוחשי. זה הכי יציב שאנחנו מכירים. כלומר, אתה אומר טוב, אני מחדד את זה במה שהוא אמר. האמת מתורגמת אצלנו כדבר קבוע. יציב, לא משתנה. המציאות היא הדבר הכי קבוע שאנחנו מכירים. אין משהו יותר יציב וקבוע מהמציאות החושית שאנחנו חיים בה. לכן כשאתה עומד בסתירה למציאות החושית, אתה עומד בסתירה לאמת. כי המציאות היא האמת. האם התקדמנו? כך אני מגדיר אותה. כולם כך מגדירים אותה. חשוב שזה הגדרה, כי אתה לוקח את המדבר. לא, אבל כולם מגדירים אותה כך. המציאות זה הדבר הכי אמיתי שיש. אם זה לא היה נכון, המדע לא היה מתפתח. אם אני מבצע ניסוי, והתוצאה חוזרת על עצמה פעם אחר פעם אחר פעם, זה אמיתי. חוקי הטבע הם אמיתיים, כי הם קבועים, כי הם לא משתנים. ואם הם היו משתנים, לא היה שום ערך למדע. אנחנו אולי לא שמים לב, אבל אנחנו לכל דבר שהוא חושי וקבוע קוראים אמיתי. בטעות. יכול להיות שזה בטעות, אבל זו אמת המידה האנושית שלנו. כשיש בעיה קטנה. היהדות טוענת שהעולם הזה הוא לא קבוע. הוא ארוך. הוא הטלנובלה הכי ארוכה בחנות. אבל יש לו סוף. לכן אי אפשר להכתיר את העולם הזה בכתר האמת. אז מהי אמת? אין אמת. זה הכי אמת מכל מה שיש. זה הכי קבוע מכל מה שיש. אבל גם זה לא קבוע. אז למה אנחנו אומרים השם אלוהיכם אמת? כי הוא הנצח.
והוא הקבוע, והוא הלא משתנה, ויציב ונכון וקיים. ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. כלומר, הקיים לעד הוא האמת. למה הוא האמת? כי הוא יותר קבוע מהמציאות החושית, ואין קבוע ממנו. הוא הכי קבוע, לכן הוא האמת המוחלטת. אז השאלה השנייה שלי אפשר. רגע, עוד לא סיימנו. לכן, אם אנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא למשוואה, אז אנחנו לא משנים את השיטה, אנחנו משנים רק את החשבון. אם עד עכשיו שאלנו, מתי משתמשים באמת החושית ומתי לא, וענינו, כשזה גורם לחברה נזק, אז אנחנו משקרים. וכשזה מביא לחברה תועלת, אז אנחנו משקרים. אותו דבר אנחנו אומרים אחרי שהקדוש ברוך הוא מתגלה בהר סיני. מה שגורם לעולם נזק הוא שקר, ומה שגורם לו טוב הוא אמת. עכשיו, מה גורם טוב ומה נזק? צריך לשאול אותו. אם אתה עומד בסתירה לרצון השם, זה שקר. כי רצון השם הוא קיים לעד, הוא אמת. ואם אתה עומד בניגוד למציאות החושית, אתה מוגדר שקרן, למה כשאתה עומד בסתירה למציאות האלוהית, לא נגדיר את עצמנו שקרנים? כי קשה לי להמחיש אותה, אני בעולם מוחשי. הקדוש ברוך הוא אמר שצריך להניח תפילין. עזוב, להניח תפילין זה של דתיים. הקדוש ברוך הוא אמר שצריך להחזיר אבדה. זה רצון השם? האם האלוה הנצחי? אם זה לא משתנה ואני מאמץ את זה, כן. האם תורתו נצחית? אם זה כתוב שם, כן. אז אם בתורה של אלוהים, שהוא נצחי ותורתו נצחית, כתוב ואשב אותה לו, אז רצון השם הנצחי, שהוא האמת, אומר שהאבדה מחזירים. ואם אני לא מחזיר את האבדה, מעבר לזה שאני חוטא כנגד רצון השם, אני מקבל תואר של שקרן. כי אני עומד בסתירה לאמת. מה תשאל עכשיו? ההתמודדות שלי בחיי היומיום היא בנושא של שקר מול אמת. כן. הרי אנחנו מכנים שקר בתנאי, שהוא שקרן, אנחנו מכנים מישהו שהוא יודע גם את האמת. כי אם הוא לא יודע את האמת, והוא אומר משהו שהוא יכול להצטער אלינו כשקר, אבל הוא לא שקרן, כי הוא באמת לא יודע את האמת. השקרן, אתה צודק, השקרן זה אדם שמכיר את המציאות ומתכחש לה. מי שלא מכיר את המציאות, הוא לא מתכחש לה, הוא מדומיין. הוא לא שקרן. בשביל שנחתיר אדם בתואר שקרן, לא מספיק שהוא יאמר דברים מנוגדים למציאות, צריך שהוא ידע את המציאות ויתכוון לומר הפוך. אם לא, צריך לקחת אותו לקופת חולים ושם מטפלים בזה. מפה השאלה שלי. כן. היא כזאת. אני נפגשתי ואני נפגש עם הרבה אנשים שמשייכים את האמת כחותמו של הקדוש ברוך הוא ומתווכחים עם אנשים שהם טוענים ומכנים אותם שקרנים. אני לא הבנתי את הדוגמה, אני רוצה שזה תסביר. אל תפחד, תגיד בדיוק מה אתה מתכוון. מה שאני מתכוון זה שכשאנחנו נותנים תואר שקרן ואנחנו משווים אותו, את אותו שקרן מול האמת המוחלטת שאנחנו מכנים את הקדוש ברוך הוא ואנחנו מתכוונים לזה, אנחנו עושים סוג של טעות. האם אנחנו לא חוטאים בזה? למה? כי הוא לא שקרן, הוא באמת צריך אולי ללכת לטיפול. הבנתי. הוא לא שקרן. אני הבנתי, זאת אומרת... למה להעלות אותו? הבנתי. כשאנחנו אומרים שמי שלא מקיים את רצון השם הוא שקרן, אנחנו בעצם פוגעים בקבוצה גדולה מאוד של אנשים, שהם בכלל לא מודעים למציאות הזאת, ולכן אין להם את ה... את התנאי המחייב כדי להגדיר אותם שקרנים. נכון. אנחנו בכלל לא מדברים על אנשים שלא מכירים את השם.
כשמישהו חוטא, אנחנו לא קוראים לו שקרן, אלא אם כן הוא מכיר את השם. אנחנו מדברים על דתיים, לא על חילונים. אבל זה לא מוכלל, אני... זהו, אז בוא נגדיר את זה. אני מדבר עליי. אני לא מדבר על אנשים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא, ועל אנשים שלא יודעים את הקדוש ברוך הוא, ועל אנשים שלא מכירים את תורתו. אני מדבר עליי. אני מדבר על בן אדם שמכיר את השם, ויודע שיש אמת מוחלטת, ומכיר את תורתו, ולמרות זאת, הוא לא תמיד פועל על פי רצון השם. אז בזמנים שהוא לא פועל על פי רצון השם, הוא חי בשקר. כי הוא יודע שזה רצון השם. אם הוא יודע, הוא שקר. יפה. אז איפה הבעיה? הבעיה היא ההכללה, לא נמצאת. לא, הם היהודים שלא יודעים, הטועים, התינוקות שנשבו, כל אחד יגדיר את זה איך שהוא רוצה. מי שלא מכיר את השם, הוא לא שקרן. אגב, גם עליו תהיה טענה. אבל לא שקרן. הטענה שתהיה על מי שלא פגש את הקדוש ברוך הוא בחיים, היא לא למה הוא חילל שבת. כך מובא בספר קובץ מאמרים לרבי אלחנן וסרמן. לא למה הוא לא שמר כשרות, לא למה הוא לא שמר טהרת משפחה, הוא לא ידע. אבל טענה אחת תהיה עליו, למה לא מצאת את הקדוש ברוך הוא? היית צריך למצוא אותו. יכול היית למצוא אותו, והראיה היא אברהם אבינו. אברהם אבינו הגיע לקדוש ברוך הוא מעצמו, כתוב שכליותיו, שפעו כליותיו והוא מהם למד תורה. מה הכוונה בזה? אברהם אבינו הגיע להכרה בבורא לא מתוך כפירה, מתוך אלילות. בין האלילות לאמונה יש כפירה, יש דרך לעשות. אברהם אבינו הגיע לקדוש ברוך הוא, אז למה אתה לא הגעת? חברים יקרים, למדנו היום מדוע לכל דבר שנברא בעולם יש מקום. אם אנחנו רוצים לחזור למאמר שבו אנחנו עוסקים, נאמר כך, הנטיות שיש לכל אחד, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, הם ניצוצות של רצון לקבל שצריך להפוך להשפעה. הדרך להפוך להשפעה, רצון לקבל, היא או בדרך תורה או בדרך איסורים. כשאנחנו רואים מרירות באחד מהנטיות של האדם בעולם הזה, זה רק מפני שהנטייה הזאת עוד לא הגיעה אל תיקונה, כלומר אל השימוש הנכון בה בדרך של השפעה. ולכן אין בעולם דבר אחד שהוא רע ולכל דבר יש מקום. רק אנחנו בתור בני אדם שאמורים להתקיים עד שיגיע העולם אל תיקונו, צריכים להגביל את הנזק שנגרם לחברה מן הבריאה שרובה מזיקה ומיעוטה מועילה, עד שיתהפכו היוצרות. ולכן כל מי שמנסה להכחיד נטייה או תכונה או איזשהו דבר שנברא בעולם, מביא על העולם חורבן. גם אם זה גם גופני, אני מנסה להבין את ההבדל בין ילד, שני תינוקות שנולדים, כדי אחד עם גם גופני, שאפשר אולי לשפר לו דרך הרפואה, ואחד עם נטייה. את הנטייה הבנתי שזה רצון השם, כמו שדיברת פעם שעברה על היפראקטיביות של ילד. אבל אם הילד נולד עם בעיה בריאותית מסוימת, אין לנו חובה לתקן אותה? בוודאי שיש חובה לתקן אותה. אתה שואל, למה אנחנו מתערבים ברפואת הגוף ולא מתערבים ברפואת הנפש? אנחנו מתערבים גם ברפואת הנפש. אבל לא על ידי קריטה. על ידי תיקון. אנחנו מתערבים ברפואת הנפש. זה נקרא דרך תורה. אבל לא בכוח. לא באלימות. לא בכפייה. כי אם יש איזה ניצוץ של קבלה שזקוק לתיקון, אנחנו עוד צריכים לשכנע את האדם בדרך תורה שכך ראוי להשתמש בו, או שהוא בזמנו החופשי יתנסה ויבין שכך צריך להשתמש בו. כשאנחנו לוקחים ממנו את אותה נטייה, אנחנו משאירים אותה לא מתוקנת. אנחנו בעצם לוקחים את ה...
פרי מהעץ וגוזרים אותו כשהוא עוד בוסר. הוא לעולם לא יבשיל. אתה יודע, תהיו אותה רב כמו נטייה לגניבה או דברים שהם כאילו... זה כזה? את הנטייה לגניבה אנחנו מגבילים באיסור לא תגנוב. אבל אנחנו לא הורגים את הנטייה. אני אגיד לכם את זה בצורה כללית ברשותכם. אנחנו לא נוצרים. אנחנו לא הורגים את הרצון לקבל. אנחנו כובשים אותו ומתקנים אותו. ואם בכלל, אין בפרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. גם בפרט וגם בכלל אנחנו פועלים באותה צורה. אסור להשמיד, אסור להכחיד, צריך לתקן, להגביל, כן. עכשיו, איך נגביל? תלוי. או בדרך תורה, או בדרך איסורים. אבל להרוג? החיסול של ניצוצות הקבלה שיש בעולם, מעכבות את העולם מלהגיע אל תכליתו. עד כאן להיום.